שלום לכולם, היום מדבר על אליהו הנביא, ועל פנחס הוא אליהו הנביא, שזה פשוט שבוע, ועל כך שאליהו הנביא צריך להגיע לפני בו יום השם הגדול והנורא, ועל כל הסיפורים שיש על אליהו הנביא בגמרא, וננסה להבין איך נראה אליהו הנביא. אז דיינו, אם ידפוק פה בדלת, איך תדעו שזה הוא? שאלה, נכון? וגם מה זה הדיבור הזה שפנחס זה אליהו? מה זה הדיבור הזה? וגם כל הסיפורים בגמרא שאומרים שפעם אחת הגיע איזה גוי, התברר שאליהו הנביא. מה זה הסיפור הזה? יש גם בגמרא שאלה, האם אליהו הנביא הוא כהן או משבט גד? והגמרא מספרת שהוא אמר להם, פעם אני כזה, פעם אני כזה. ומה זה גילו אליהו של כל מיני חכמים? אליהו הנביא זה לא משיח. אליהו הנביא זה לא משיח, לא. אליהו הנביא זה אליהו הנביא. מה זה, בקיצור, מה זה אליהו הנביא? עד כאן שאלה ברורה? כן. יפה. התשובה נמצאת בשם שלו, אליהו. מה יש בשם הזה? השם הזה מורכב משני שמות. שם אחד הוא שם אלוקים, אל, נכון? שם שני זה שם י' כ' ו', נכון? אל, י' ה' ו', נכון? אתם שורות? וזה גם קשור להופעה הגדולה ביותר של אליהו הנביא, שהוא בהר הכרמל עושה את מה שהוא עושה, וכל העם אומר, מה הוא אומר? מה כל העם אומר? מה הוא עושה? אה? לא, זה לא מה שהעם אומר. העם אומר, השם הוא האלוקים. או יותר מדויק, הוויה הוא האלוקים. כן? אנחנו עד היום אומרים את זה. אבל האמירה הזאת, אמירה של העם. העם כולו אומר, הוויה הוא אלוקים. וזה למעשה פותר את כל הדילמה שהייתה שמה, האם הבעל הוא האלוהים או השם הוא האלוהים. מה פירוש הוויה הוא אלוהים, השם הוא האלוהים? אז כדי להבין את זה צריך באמת להיכנס ל... הנושא הכי, הכי, הכי ליבתי, גם בחוכמת הקבלה, אבל באמת בכל אחד מאיתנו. מה המשמעות של שם יוד, היי, ואחרי זה ואווי? ולמה אסור לומר אותו? מה, ולמה מותר לחשוב עליו? השם הזה, הוא אומר דבר מאוד פשוט, הוא מורכב משלוש מילים. היה, הווה, ויהיה. ביחד, אנחנו לא קולטים, עבר, אצלנו עבר, הווה ויהיה זה שלוש זמנים שונים, נכון? אבל יש ממד כזה, מעבר לחושים שלנו, ששלושת הממדים הם ביחד. יש לו עוד משמעות לשם הזה, שהוא מהווה את הכל. ביסוד כל דבר, בכל יסוד כל תא חי, ביסוד כל... אטום, ביסוד כל מולקולה, ביסוד כל עץ, אבן, מים, אוויר, כדור, שמש, ירח, הכל. ביסוד הכל, מה שמקיים את הכל, זה הוא. זה שם הוויה. יסוד כל ההוויה. מלוא כל הארץ כבודו. קשה לתפוס את זה. תנסו רגע לתפוס את זה. הוא השם שמבטא, שם זה ביטוי של משהו, נכון? כן. אז זה השם שמבטא את העובדה שהקדוש ברוך הוא מהווה את הכל, היווה את הכל, מהווה את הכל, יהווה את הכל, זהו, הוא הכל, היה, הווה ויהיה. בגלל זה קוראים לו ככה? זה השם, זה המשמעות של השם הזה. אז מה רע להגיד את זה? כי
כי את נסה רגע עכשיו לחשוב, לא רק לומר את זה בפה, אלא לחשוב. זה דבר שאת יכולה לקלוט אותו במחשבה שלך, או רק לומר אותו בפה. נסי לקלוט את כל היקום בראש שלך. אפשר. הוא כל כך גדול שאנחנו לא יכולים בכלל לקלוט אותו. זה יסוד הוויית הכל. יסוד הוויית הכל. אנחנו לא רואים את זה. אנחנו רואים את הקדוש ברוך הוא שהוא יסוד הוויית המים שבכוס הזאת. לא, אנחנו לא רואים את זה. אנחנו נתבונן, נחשוב, נבין את זה. אנחנו לא חווים את זה. ברכה, אומרים על חוויה. מה שאתה חווה, מה שאתה מכיר. אני יכול להבין שהקדוש ברוך הוא אלוקים. מה זאת אומרת? הכוח שמניע כל דבר, הכוח שמניע אותי, שיש לי חיים, שמניע את השמש, את הירח, את הכוכבים, את המים הרותחים בקומקום, את הים, זה אני מסוגל להבין, שהכוחות המנהלים את הכל, הם בשורשם אותו כוח. הכוח שהוא שם הוויה, השם, הוא האלוקים. יש חיבור בין הכוח הכי עליון לכוח הכי, הכי, הכי ארצי. השם אחד, זה אותו דבר, כן? השם אלוקינו, השם אחד. הביטוי השם או אלוקים הוא ביטוי שמופיע כמעט בכל ברכה, ברוך אתה, השם אלוקינו, מלך העולם. זאת אומרת, הכוח הכי עליון הוא הכוח שגם הכי נוגע אלינו, והוא מלך העולם. והוא בורא את פרי העץ. זאת אומרת, יש חיבור מהמקום הכי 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 עליון אל המציאות של החיים שלנו. אין דבר יותר משמח מזה. זה השם, השם הוא אלוקים, וזה הגילוי של אליהו הנביא. דהיינו, בכל דבר שאתה רואה בחיים, בכל אדם, בכל זמן, בכל תופעת טבע, בכל דבר, יש גילוי אלוקים. גילוי שם הוויה, יותר גדול אפילו. גילוי שם הוויה בכוח שמתגלה. ברגעים מסוימים, כן, אנחנו אומרים השם האלוקים. אנחנו לא יכולים לומר שם י' כ' ו'. אנחנו לא יכולים לומר אותו כי הוא למעלה מתפיסתנו, אבל אנחנו יכולים כן להרהר בו. אנחנו אומרים, א', אדנות, השם, השם הוא אלוקים. אתה לא אומר, אנחנו אומרים שם אדנות, לא שם, לא כמו שזה כתוב, אלא כמו שזה נקרא. אבל הגילוי של שם, של אליהו הנביא, זה גילוי של השם הזה, כמו שהוא נקרא, י' כ' ו', נכון? עם שם אל. זה השם אליהו, שמחבר את שתי השמות האלה ביחד. ומה זה אדנות? אדנות זה דבר יותר פשוט. אתה אומר, אני מבין שאלוקים ברא עולם, ויש לו מה לומר לי. אני מקבל את ה... במקום הכי פשוט. במקום הכי פשוט, זה שם אדנות. שם אלוקות, זאת אומרת, הכוחות הפועלים בי זה שלו. זה משהו אחר. אני יכול להגיד השם הוא אלוקים, אבל לא, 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 לא מכיר בשם אדנות. בשם אדנות זה, אני יכול להבין, שנייה, אני אחזור אליך, אני בשיעור. ברור, זה שתי, שמות שונים. וכשתופסים את כל השמות האלה שהם ביחד, זה גילוי מדהים. כשאתה רואה את ה, זה נקרא ייחודים. אתה מבין שהשם הזה, איך הוא מתחבר לשם הזה. מייחדי ייחודים. מה זה המקובלים שהם מייחדים ייחודים? הם מבינים את החיבור שבין שני שמות, שנמצאים, נראים לכאורה רחוקים, מבין איך הם מחוברים. זה מה שהם כאילו פועלים ככה במציאות? מה? שהם מצליחים לפעול את שתי המציאות האלה? ברור. ברגע שאתה מבין את החיבור בין הכוח, חיבור בין כוחות יוצר כוח שלישי. נגיד, מה זה פרקטית אומרת? פרקטית קבלה מעשית. איך עושים קפיצת הדרך מצפת עד ירושלים. באיזה שם אומרים וקופצים לירושלים. אפשר? יש, ודאי. וואי, זה יחסוך מלא טרמפים. מלא טרמפים, כן. אבל זה בדיוק הכוח הזה של השם, השם הוא אלוקים. איך מצליח אליהו הנביא להוריד גשם? גשם זה כוח ארצי, נכון? זה כוח ארצי, הוא מצליח לגרום לגשם לא להיות לרדת, ולגרום לגשם לרדת, נכון? בכוח השם הזה של השם הוא אלוקים. כוח הגשם זה כוח ארצי, נכון? הוא פועל
איזושהי מערכת סגורה כזאת של מה, מה שנקרא מחזור המים, נכון? כולנו למדנו אותו בבית ספר, זה משהו שמבריאת העולם ועד היום לא מפסיק ולא יפסיק, ואבוי לאנושות אם הוא יפסיק, נכון? יש עוד כוחות כאלה, זה, כוח, זה, זה שם אלוקים. אלוקים זה, כן. לא הבנתי איך מקובל יכול כאילו להחליט במקום השם. הוא לא יכול להחליט במקום השם, אלוקים נתן את המפתח לאנשים, לבני אדם. כל תפילה זה לא רק מקובל. זה כאילו זה תפילה? זה כמו תפילה. אבל אפשר להשתמש בצורה שלילית. גם בתפילה אפשר להשתמש בצורה שלילית. הנה בלעם משתמש בכוח הזה בצורה שלילית. הוא מנסה לכל הפחות להשתמש בכוחות האלוקים. אלוקים נתן לנו כוח להרים את הבקבוק הזה, כן? אדם יכול להשמש בכוח הזה, תלם לתת למישהו סתירה. זה כוח אלוקי שפועל בתוכי. איתו אני מרים את היד, נכון? ואני יכול להרביץ לבן אדם. באותו כוח אלוקי שבתוכי. היום יש אנשים שיודעים את השם הזה? קבלה מעשית? ודאי שיש. היום משתדלים... היום, היום כל המקובלים שאני מכיר נמנעים באופן מודע מלהשתמש בכוחות האלה. אני זוכר שפעם אבא שאלת בבא סאלי, האם הוא משתמש בזה? אמר לו חס ושלום. אנחנו משתמשים בכוח של תפילה, לא בכוח של... לא בכוח של השבעת שמות ו... אבל הקדוש נתן לנו עוד כוח, יותר גדול מזה. זה כוח של תפילה. במקום שאני אאלץ את אבא שלי לתת לי דמי כיס, כן? אני אבקש ממנו שתתן לי דמי כיס. מה, אנחנו יכולים לאלץ את השם הזה? אבל יש גם תפילה שהיא לדרוש ממנו. יש השבעת שמות, זה סוג של אילוץ. יש סיפור בגמרא, סיפור במדרש. סיפור מדרש שכשירמיהו בא לעם ישראל ואומר להם תיזהרו, עוד מעט יבוא נבוכדנצר וזה, אמרו לו, ירמיהו תירגע, אל תהיה לחוץ. מה זה אל תהיה לחוץ? נבוכדנצר יבוא יחריב את ירושלים. הוא לא, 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 אנחנו נשביע את השר של האש, ואנחנו נגרום לשר של האש שיעשה מחומת אש סביב ירושלים, ונבוכדנצר לא יכול להגיע לירושלים. אז מה אתה לחוץ? אבל מה זאת אומרת? אתם לא משחררים את העבדים שלכם, כמו שהשם אומר, ואתם רוצים להשתמש בכוחות של הקדוש ברוך הוא בשביל לשמור על ירושלים שלא תחרב. זה ש... אתם, שחררו את העבדים ונדבר. לא, לא, את העבדים לא נשחרר, כן? אבל אם עבר נבוכדנצר, נשביע את השר של האש, שיעשה חומת סביב ירושלים, ואז נבוכדנצר לא יכול להזיק לנו. זה קבלה מעשית הפוכה, כן? אתה משתמש בשמות של הקדוש ברוך הוא נגד רצון השם, כן? אבל כן יש... הנה דוגמה של מקובלים שהשתמשו לצד הלא חיובי. מה עשה הקדוש ברוך הוא? שינה את השם של השר של האש. הם משביעים וזה לא עובד, ונבוכדנצר החריב את ירושלים. אבל בטבע העולם יש כוח לאנשים להשתמש, זה כשפים. מה זה כל הכשפים? כשפים זה דבר רע מאוד, בטח. כל פעם שאנחנו משתמשים בכוחות האלה נגד רצון השם, זה אותו כוח שהקבלה מעשית, אותו כוח של כשפים. קבלה מעשית זה גם כוח שלילי, מסורים, קבלה מעשית זה להשתמש בכוח בלי לבקש, אלא להשתמש בכוח, לקחת כוח שנמצא בהוויה ולהשתמש בו. אז למה שברה זה משהו לא טוב? זה לא אמרתי שזה אסור. אנשים השתמשו בזה, אבל צריך להיות בנושא הזה מאוד נקי. דהיינו לא לעשות דבר כזה לאינטרס אישי. או ודאי לא אינטרס שלילי. כי כשעושים את זה אינטרס שלילי, אז זה כשפים. אני יכול להאלץ את אבא שלי לתת לי כסף. אבל רק אם זה באמת משהו שהוא בטוח שהוא רוצה אותו. לא שהאלצתי אותו וזה נגד רצונו. ולכן לא משתמשים בקבלה מעשית, כי כל שימוש בקבלה מעשית, כשהוא לא נכון, הוא גורם נזק. אבל אני בטוחה שאבא סאלי היה משתמש בזה למשהו לעם ישראל. הוא לא השתמש בזה אף פעם. לא, אם הוא היה... ברור. יש את הסיפור. כי הוא אמר, לא צריך את זה, אפשר להשתמש בתפילה. מה? אני אומר, גם האריזה אמר שלא להשתמש בקבלה מעשית.
והיה פעם סיפור עם הרבי חיים ויטל על זה. רבי חיים ויטל, סיפור עליו שהוא, שכשהוא היה בירושלים, היה שם מושל גוי, קראו לו אבו ספין, שביקש ממנו לפתוח את נקיבת השילוח, שסתם אותה חזקיהו. והוא לא רצה, אמר, איך אני יכול לפתוח? הוא אמר, מה, אתם היהודים, מקובלים, אתם משתמש בכוחות. אמר רבי חיים ויטל, לא רצה להשתמש, אבל מה הוא עשה? הוא ברח את דמשק. איך הוא ברח? קבלה מעשית. בא אליו האריז"ל בחלום, אומר לו, למה לא פתחת את הנקבה של השילוח? אמר לו, אתה גלגול של חזקיהו, הוא גלגול של סנחריב. היה צריך לפתוח אותו. הוא אומר, מה, לא תשתמש בקבלה המעשית. אמר לו, איך ברחת לדמשק? לא השתמשת בקבלה המעשית. השתמשת. אם כבר אתה משתמש, תשתמש לרצון השם, לא להציל את עצמך. יש גם סיפור על הבן איש חי, סיפור כזה, שגם לא השתמש בקבלה המעשית. ופעם אחת הבן שלו השתמש, ולא מצא חן בעיניו, ואומרים שהבן שלו מת בקיצור ימים ושנים. בקיצור, לא משתמש. אדם, לא. מי שלא יודע, לא משתמש. אבל בהחלט יש אפשרות להשתמש בכוחות האלה. כשאני אומר לכם, אני גדלתי בבתים של אנשים שכן הדרך משתמשים בזה, ומאוד נמנעו מלהשתמש בזה. אליהו הנביא, כשהוא משתמש, הוא משתמש בתפילה הזאת, הוא לא משתמש בשם קבלה כלשהו, הוא משתמש בתפילה הזאת. אליהו הנביא התפלל, הוא כתוב שהוא הניח ראשו בין ברכיו ובכה, והתפלל, ומה התגלה? שהגשם שיורד ולא יורד, הוא לא יורד ולא יורד לפי איזשהו מחזור טבע, לפי איזה אלוהים, כן, שזה כוחות טבע, אלוהים בגימטריה זה טבע, אלא השם הוא האלוהים, שם הוויה, הוא מניע את הכוחות הארציים. כן, לכן כל העם אומר, השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים. מה שעומד בבסיס כוחות הטבע זה שם הוויה. שנייה, גם יש תפילה מסוג כיבוי, שזה למשוך שפע ולדרוש מהשם. מותר לעשות את זה? זה לא ממש לבקש. לדרוש מהשם זה ממש לא נכון. הגמרא אומרת ש... זה עובד. אני אומר לך שיש בגמרא כתוב על חכם אחד שקראו לו לוי. לוי הגמרא אומרת שהוא... היה דורש מהשם, כן? זאת אומרת שבגלל זה הוא חלה ונהיה צולע, כן? הגמרא אומרת שזה, הגמרא אומרת שזה לא שיטה, לא דרך. והאריז"ל אומר שבדורנו לא משתמשים בדבר הזה. וממש לא, ממש לא. יש לי בבית ספר אגב, של כל הקבלה המעשית, שני כרכים. הוא נמצא בפינה הכי פינה, בארון הכי תחתון. במקום שאף אחד לא יכול להגיע אליו, מהסיבה הזאת, שאני לא חושב שזה הכיוון, הכיוון הוא כיוון אחר. פעם שאבא שאל את הבבא סאלי על הסיפור של הערק, אמר לו, איך אתה מוזג בכוס אחת, בקבוק אחד, 20 כוסות מלאות, מה אתה משתמש בקבלה המעשית? אמר לו, חס ושלום, אני מבקש מהקדוש ברוך הוא שיעשה טוב לאנשים. זה כן לבקש מהשם, אבל להגיד את זה לשון עובד כי... כן, אבל לא לצוות. לא לצוות. רגע שאני אומרת, השם אתה חייב לעשות את זה, אסור? כן, זה לא. מה, אחר כך מותר? לא אומרים. זה אדם צריך לבקש, לא לדרוש. לדרוש, לבקש ב... כי אדם לא... הרי אם אדם דורש, אומר לו, מי אתה שתדרוש? כלום, אבל אם אני לא אבקש ממך... לא, אני אבקש, כן. אבל אני לא, דרוש, זאת אומרת, אתה לא אומר, ריבונו שלום, אני יותר חכם ממך. אתה אומר שלא, אני אומר שכן. זה דרישה. לא כל אחד יכול. זה נקרא לתקוף, להטריס דברים כלפי מעלה. זה אסור. מה? גם דברים מוכנים, כן. זה דרישה כללית, כאילו לא פרטית בשבילי, נגיד לגאולה... כן, אבל מה, אנחנו יודעים אם הגאולה מתאימה היום או מגיעה מחר? מי מאיתנו יודע? שיכול להגיד לריבונו של עולם, תשמע, אני יודע שיותר טוב מה שאתה... אני יודע יותר טוב ממך? זה לא... ממקום של אני יודעת יותר טוב. אני דורש ממך,
אתה חושב שזה לא נכון, ואני אומר לך, זה כן נכון. זה סוג שקשה לומר אותו, כן? כשלוקים מחליט משהו, הוא כנראה יודע, אנחנו יכול לבקש, אני יכול להתחנן, אני יכול להפציר. וכתוב שגם עיון תפילה זה דבר שלילי. מה זה? עיון תפילה. עיון תפילה זה עיון, הכוונה, זה דרישה כזאת. טוב, נחזור לעניינו עכשיו. אליהו הנביא כוחו זה לגלות את שם הוויה בתוך המציאות החומרית, בתוך הכוחות הטבע, כן? זה הכוח המיוחד שלו. ולכן זה הכוח המתגלה בזמן הגאולה. חכתו שאליהו הנביא הוא בא לפני בו יום השם הגדול והנורא. מה פירוש? מסביר הזוהר. מה זה גילוי אליהו? גילוי אליהו הוא נמצא בלב כל אחד מאיתנו. כשכל אחד מאיתנו בתוכו מבין שהשם הוא אלוקים, כן? אז בא בו יום השם הגדול והנורא. זה תובנת הלב. ואז יש, ואחד מגילויי אליהו הגדולים, זה כשאדם יש לו תובנה. זה כל אחד מאיתנו לפעמים, הוא קולט משהו, כן? ואז זה כוח כאילו שלא, אני קלטתי, אני תפסתי, זה כוח אלוקים, כוח פרטי, נכון? כוח שמתגלה בתוכי, כן? אבל באמת זה שם הבעיה. את גילוי אליהו, הוא יכול להיות בלב כל חכם לב. כן? זה יכול להיות בלב כל אחד מאיתנו. הכוח הזה שנקרא גילוי אליהו. ואתן לכם דוגמה. אני למשל חושב שכל יהודי שעלה לארץ ישראל, עלה מכוח גילוי אליהו שהיה בתוכו. כן? הרי 6.5 מיליון יהודים, אולי כמה אנשים, עולים לארץ. מ-102 מדינות בבת אחת. מי דחף אותם? החלטה אישית? כך כל אחד חושב. כן? וזה ודאי נכון. כן? אבל זו החלטה אישית שבאה משם הוויה שבתוך כל אחד מאיתנו, שמניע את הכוח הפרטי שהוא כוח אלוקים. להסביר שוב, כוח אלוקים יש לנו רבים, נכון? יש הרבה כוחות. הכוח שלי, הכוח שלו, הכוח שלכם, כן? מרקם כל הכוחות האלה ביחד זה שם אלוקים. כן? מרקם כל הכוחות הפרטיים האלה בסוף מתגלה בשם אחד שנקרא שם הבעיה. וזה הגילוי של אליהו הנביא. ואנשים שזכו לגילוי אליהו כשהם ראו בכל דבר את כוח השם שבתוכו, את כוח הבעיה שבתוכו. מי שמאיתנו רוצה את גילוי אליהו תובנתי, זה קורה להרבה מאיתנו. כן? זה כל, כמו שאמרתי לנו, כל מי שעלה לארץ, כל מי שפעל איזושהי פעולה מתוכו שהיא מוכוונת למטרה של שם הוויה. כן? אבל זה גם קורה בגילוי פנים אל פנים. שאדם זוכה לראות, יש כאלה שזכו לראות את אליהו הנביא. המהר"ם אלשיך זכה לראות אותו. הבן איש חי זכה לראות אותו. יש צדיקים שזכו לראות. הכוח הזה הוא גם קיים תמיד. הכוח הזה הוא קיים, הכוח הרוחני, הוא יכול להתגלות פעם באדם שנקרא פנחס, פעם בפלוני שנקרא אליהו הנביא, הוא יכול להתגלות פעם בדרך גוי, אדם יכול להתגלות, יכול להתגלות בכל דרך, בילד, ילדה, איש, אישה. אבל הוא עצמו לא חיים. יש הוא עצמו, שזה הגילוי הממשי מוחשי שלו, ויש את התובנות הלב, שזה סוג אחר של גילוי. שזה בא מכוחו. כן? כוחו גורם לנו לתפוס דברים. זה בו, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא. התובנה הפנימית שנמצאת בלב כל אחד מאיתנו, זה גילוי אליהו. כאילו, הזכות הזאת של גילוי אליהו, זה מגיע בעצם מההבנה שאני רואה בכל דבר בחיים, את זה שאני מאמין שזה כאילו גילוי השם, או שאני יודע איזה כוח זה? לא שאת צריכה למצוא את השם הפרטי של הכוח והנקודים וכולי, כל ספרי המקובלים. אלא התובנה. התובנה שאת אומרת, וואו, אני רואה בשמש את הארת השם. זה לראות בכוח פרטי שנקרא שמש,
כן? כוח אל, אחד מכוחות אלוקים, אני רואה בו, אני למעשה מבין, אני רואה שהשם מאיר לי דרך השמש. אז זה שם, זה גילוי אליהו. דרך כל בני אדם, דרך כל מה שאירה בחיים. בדיוק, אני רואה שהירח זה השמש, אני רואה שהגשם זה השם. אני רואה את הפרח נוח זה השם. כן? לא אמירה, אלא ראייה. גם מסיטואציה פחות נעימות? כן. מסיטשים פחות נעימים? כן. כן. זה הדוגמה של נחומש גם זו, שבכל דבר גם שלילי הוא ראה את גילוי השם. הוא לא, או של רבי עקיבא, שהיה רואה בכל, שגם בשואלים הוא רואה את גילוי הנבואות של השם. אבל זה כוח מיוחד, אין ספק, שזה כוח, כשאדם חווה ככה, אז הוא זוכה את גילוי אליהו. יש סיפור בגמרא, שעכשיו, אחרי ההקדמה הזאת, תראו כמה שהוא פשוט ומובן. הגמרא מספרת על שני אחים, שהיו שניהם צדיקים גדולים, ולאחד היה גילוי אליהו ולאחד לא היה גילוי אליהו. הגמרא אומרת, מה היה ההבדל ביניהם? שניהם היו עשירים, ולשניהם היו מלצרים, ושניהם היו דואגים לתת למלצר לאכול מהסעודה ולא להשאיר אותו רעב, כן? רק שאחד היה נותן למלצר לאכול לפני הארוחה. כן? שכשהוא יגיש את האוכל לאנשים, הוא כבר יגיש את הסווע. שהעדים שעולים מהמגשים, כן? לא יציקו לו. ואחד הנותן למלצרים אחרי הארוחה. אומר, ישאר דג, תאכלו דג, ישאר בשר, תאכלו בשר, ישאר שניצל, תאכלו שניצל. בסוף תמיד נשאר משהו, נכון? למשתן לכם מראש, אולי דווקא בזה יהיה חסר. אומרת הגמרא, איך נותן לפני הארוחה? זכה לגילוי אליהו, כשנתן אחרי ארוחה, לא זכה לגילוי אליהו. עכשיו תגידו, מה זה קשור? נו, תגידו מה זה קשור. מה זה היה זה? מה? מה זה היה לפני? לפני? מה ההבדל בין לפני לאחרי? אתה רואה אותו לפניך. עטוב לב שלו. עטוב לב? איך עטוב לב זה מתרגם למה שאמרנו מקודם? אני חושב שאם אתה מבין, שלא רק אדם מבין את התיאבון שלו, כן? מבין. את השני הוא יכול לעשות אותו חסד. הוא לא, אם אתה מרגיש שהשם בקרבו כמו שהוא בקרבך, אז המצוקה שלו מציקה לך באותה מידה. אז אותו אחד שאמר למלצר, תאכל לפני. לא רוצה שיהיה לך עד שיגמר הארוחה, כן? אתה מרגיש את הכוח, את הרעב שלו, אתה מרגיש את הרעב שלו. כשאתה מרגיש את הרעב שלו, אז זה לא רק שנתן לו לאכול. נתן לו לאכול באופן שאתה, כמו שאתה דואג לעצמך. כאילו ממש, הכוח, אתה מרגיש את האלוקי, את שם הוויה בכוח שפה, כוח הרעב הזה גם כוח, כן? אתה מרגיש, אז אתה לא מזלזל ברעב שלו. אז בעצם הרעב, אם יש לי איזה בעיה עם בן אדם, זה בעיה שלי עם האלוקות, כי נכון, עם ההסתכלות שלי באלוקות? אמרת זה חריף, אבל זה נכון. זאת אומרת, ודאי, כן. אם אנחנו, כן, ודאי. סיפרת לכם סיפור, סיפור על גילוי אליהו שהיה פעם הבית של הרב אבא. לא. לא סיפרתי לכם. זה סיפור ששמענו, עכשיו לפני כמה, לא לפני הרבה זמן. אני את הסיפור הזה בדקתי ככה, כמובן שזה סיפור כזה פלא, שבדקתי אותו עם האנשים עצמם כדי לא כלי שלישי, אלא כלי ראשון. היה יהודי אחד, שהיה לו ארגון שמטפל בילדים חולי סרטן. לוקחים אותם קטנות, לוקחים אותם לכל מיני חוויות, ומגשימים להם משאלות,
מכירים את הארגון הזה? כן. איך קוראים לו? זכרון לכם. כן. בקיצור, הבן אדם הזה היה רגיל להתייעץ עם הרב אליהו באופן קבוע, וסיפר לי אח שלו, ושמעתי את זה גם מהבן שלו את הסיפור הזה, שפעם הוא, בקיצור, הוא היה, זה לא עכשיו, זה המון כסף לארגן ארגון כזה, זה המון, המון, המון כסף. אבל כדי לעשות את זה, הוא היה רץ לפה, ורץ את תורם הזה, ודיבה הוא, ולפלוני, ולאלמוני, ומארגן את הכסף, ומארגן את התרמות, ומארגן את הקטנות, ומטרים אותו, זה עבודה, קיצור, צריך להשקיע את זה. אבל בשביל מה? כדי שמישהו ירגיש, יעשה חיוך. שמישהו, יהיה לו עוד רגע של נחת, עוד רגע של שמחה. קיצור, היה רגיל לבוא לאבא שלי באופן קבוע. ואבא שלי כבר הייתה מכירה אותו, וכל פעם שהיה מגיע, הייתה מכניסה אותו פנימה, והוא מספר, יום אחד הוא חוזר הביתה ואומר לילדים שלו, תקשיבו, זה היום הכי שמח בחיים שלי. אמרו לו, מה קרה? זכית בפייס, אמרו יותר. מה קרה? אומר, היום הכי שמח בחיים שלי. היה קולו נרגש, וזה, בסוף הוא סיפר להם, אומר, באתי לרב, והרבית אמרה לי, תחכה בחוץ, כי יש מישהו אצל הרב. טוב, אני יושב בחדר קבלה, והרב בחדר שלו, ודלת את הטיפה פתוחה. ואני לא רוצה ככה להקשיב, אבל מדי פעם אתה, בלי לרצות, מרים את העין, ואתה רואה את הרב יושב עם מישהו, מדבר איתו וזה. ונגמר את השיחה, והרב פותח את הדלת, אמר לי, תיכנס. ואני מחפש את הבן אדם שהיה אצל הרב, ואף אחד לא יצא. אף אחד לא יצא. אז הרב רואה לי שאני ככה מסתכל ימין ושמאל, הוא אומר לי, מה אתה מחפש? אז הוא אמר לו, תשמע, הרב, היה פה מישהו, ולא ראית שהוא יוצא. אז הרב התחיל לחייך, הוא אמר לי, ראית אותו? אמרתי לו, כן. שמעת אותו? אמר לי, כן. הוא שמע מה? לא. אז הוא אומר לו, אשריך שזכית לראות את אליהו הנביא. יואו! שם שווה. זהו. יואו! אז זה סיפור שהוא סיפר. אה? וואו. פלא, אה? ולמה הוא זכה לראות? כי הוא הרגיש את הכאב של הילדים האלה. הוא הבין שהכאב של הילד הזה זה משהו אלוקי. זה לא הוא שטוב לו או לא טוב לו על הלב. זה לא משהו, זה משהו שיש לו ערך עצום, הכאב או הלא כאב שלו. כן? זה הכוח של אליהו, לא לזלזל בשום דבר. כל דבר יש לו, אין לך דבר שאין לו שעה ואין לך, כתוב, לא, אין לך אדם שאין לו שעה ואין לך דבר שאין לו מקום. והבוז זה הכלי של עשיו ושל אמן. על מי נאמר ואיבז בעיניו? אז כתוב על המן כתוב, ואיבז עשיו את הבכורה, נכון? כך כתוב שהוא ביזה את הבכורה, עשיו. ועל המן כתוב, ויבז בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו, כי יגיד לו אותה מרדכי. מה, קטן עליו להרוג רק את מרדכי, הוא יורג את כל היהודים. הוא מבזה, כן? הביזוי זה הפך השם הוא אלוקים. כשאתה אומר, שטויות. זה שטויות. הוא שטויות. הוא כלום. הוא אפס. שעה לא סתם. כן? אז זה הפך השם הוא אלוקים. מה זאת אומרת? לכל דבר צריך לתת מקום? כן. גם אם זה דברים שלא רואים לתת? לא, אבל את יודעת, יש לו מקום. לכל דבר יש ערך ומקום. זה לא אומר שכל דבר צריך להיות לו מקום בחיים שלך. אבל את יודעת שיש לו ערך במקום שלו. גם זה שמנקה את הזבל, גם זה שמנקה את ההשפעה, וזרוק את זה, מנקה את ההשפעה, כן? וזה, הוא לא צריך להיות בזוי בעינייך. ברור שהוא לא בזוי בעינייך. אני רק אומר,
יש כאלה שבזים אותם ולא סופרים אותם, והם שקופים ביניהם, כן? והיה יהודי כמו רבי אריה לוין, שהיה מכבד אותם ומדבר איתם ועושה להם טוב על הלב, כי הם חשובים. כי כולם בדרך כלל בזו להם. ואסור לבוז לבן אדם. כל הבוז זה המן והמלק. אז הוא יכול להשמיד 6 מיליון יהודים, כי הם בזויים בעיניו. יעשה להם סבון, כי זה, הם בזויים בעיניו. מה זה לא... זה לא מרגש אותו. זה לא כואב לו. ומי שזוכה לגילוליהו, זה בדיוק זה שכן מרגש אותו, וכן כואב לו, וכן אכפת לו מכל אחד. וכן חשוב לו מכל דבר, והוא לא זורק דברים סתם, והוא לא מבזה דברים, והוא לא זורק לחם, ולא זורק אנשים, ולא זורק ילדים. ההבנה שכל דבר יש לו חשיבות, זה חלק מההבנות של העולם. אגב, היו זמנים שחשבו שזה שיש לאדם שקדים זה מיותר, אז בוא נעקור ונוציא אותם. כן? זה שיש לאדם תחול זה מיותר, אז בוא נעקור ונוציא אותו. כן? תקלות, יש פה תקלות, יש תקלות ייצור כאלה. וחלק מהתובנות של העולם ששום דבר בעולם הוא לא מיותר. שום דבר לא מיותר. שום אדם לא מיותר. שום כוכב לא מיותר. ההבנה הזאת. שום יסוד בטבע לא מיותר. אין פה תקלות. כל המחשבה שיש תקלות בה, סתם יש את הפרפר הזה, וסתם יש את ה... זה קוצר ראות מטורף. כן? אגב, לברך, זה אותו עניין. אתה מבין את החשיבות, אתה מבין את האלוקי שבתוך המים. כבר בירכתי, כן? אבל זה הנקודה. אתה אומר, זה לא סתם מים. מבין את המהלך האלוקי שהביא את המים האלה אליי. עכשיו בטוח נהיה אנשים טובים יותר, זהו. מה? עכשיו אני בטוח אנשים טובים יותר. ועכשיו תזכו כולכם, כל הזמן הגילוי אליהו. מה, איך זה בפועל? מה? איך זה בפועל גילוי אליהו? איך זה מתגלה? אז קודם כל זה מתגלה לאנשים בתובנות הלב. הלב לפעמים קולט משהו, תובנה, זה גילוי אליהו. כל תובנה? לא, אבל הרבה פעמים, דברים. איך אני זאת כזה? מה זה משנה? את לא צריכה לסמל לך. היום היה לי גילוי אליהו. היה לי עד היום 36 ספרים גילוי אליהו. פיחי חולצה עם מספר 36. היא 115. כן. לא, זה דבר שלא מספרים עליו. אבל מרגישים אותו, ולא בזים לו. אבל פתאום יש כאילו, זה מסתכלות שאתה יודע שבאת. תובנה, תובנה חדשה בלב, כן. חידוש. אבל מה זה זכית גילוי אליהו? גילוי אליה בסור, כן, קטן, כן, גדול, קטן. ויש גילוי אליה ממש, פנים אל פנים. כן. רב, זכית לגילוי אליה? 36. מי שאומר לך שכן, בטוח לא היה לו. ומי שלא אומר, אולי היה לו. חזר. אה, אבל ההוא שפגש את הרב. כן, הוא סיפר למשפחה שלו. טוב, הוא לא יכול להתאפק, מסכן. הרבי גיוני שאנחנו, כאילו, אנחנו הפשוטות בקמתו, נראה את אליהו הנביא. בוודאי. באמת? אם את אומרת, אני, אין כמוני, בטוח לא תראה אותו. אנחנו הפשוטות. אם את אומרת, אנחנו הפשוטות, יש לך סיכוי רציני. אבל זה, אנחנו בדור שהוא חייב להיות. כי זה הדור שהנה אנוכי שלח להם את אליהו הנביא, לפני בו יום השם הגדול והנורא. חלק מתהליך ההכנה לגאולה זה להבין את הנקודה הזאת. והעולם, אם תתבוננו, היום מבין אותו. היום העולם קולט את הנקודה הזאת. היום העולם יותר מבין את החשיבות, את הערך. לפני דור אחד היו משמידים אנשים ככה, בהליכה. לא מדבר לפני 5 דורות, 10 דורות, 20 דורות. כן? לא נדבר על שזרקו אנשים לאצטדיון, שהתרפו בזה. מי בכלל הבין שזה בעיה? מה זה בן אדם? נתלה אותו, נשמיד אותו, נצלוב אותו. היום אין דבר כזה. מי תולה אנשים? באיראן תולים אנשים.
כל אדם, אפילו גוי. לא, אבל גם כל מחשבת לב שיש לנו, כי זה יכול לשלנו. ודאי, לכל מחשבת לב יש ערך. לא כל מחשבת לב היא הלכה למעשה. יש הלכות, יש מחשבות לב שהן לא תמיד נוחתות למעשה. אבל ודאי, באמת לכל תנועה רוחנית יש לה ערך. אבל לא כל תנועה רוחנית, אנחנו צריכים לממש אותה. כי אז יש הפקרות. כי אדם, כל מה שבא לו רוצה, אז כל אוכל הוא אוכל וכל דבר הוא לוקח. זה כבר חטא. כן? אדם רואה את הבקבוק מים האלה, אומר, וואלה, זה בא לי על המים האלה, הם לא שלך. תקנה, תבקש, תיקח. אבל לא תיקח כי בא לך. לא כל בא לי זה אלוקות. זהו. קצת למדנו על גילוי אליהו, יהי רצון שנזכה כולנו. אמן. שנזכה כל עם ישראל. אמן. בהצלחה.